בוקר טוב. ארבע פרשיות הקדישה התורה לפרשת הקמת המשכן. תרומה תצווה והקהל פקודה. שתיים לציווי ושתיים לביצוע. והתיאור הוא מפורט ומדוקדק מאוד מאוד. להבדיל ממה שאנחנו מכירים בפרשת משפטים, שמסכתות שלמות של התלמוד נכנסות בשני פסוקים, בשלושה פסוקים, כל מסכת קידושין ופסוק וחצי, כל מסכת כתובות בכמה פסוקים, מסכת בבא קמא בפרשה של שומרים, ממש בקצרה. ואילו פה התורה מדקדקת באריכות רבה בתיאור הכלים והמשכן לפרטי פרטים. הבחין בזה הכוזרי רבי יהודה הלוי, שאומר שבעניינים של השראת שכינה זה כמו תרופה, שאתה מקבל מתכון מדוקדק ואתה לא יכול לשנות שום דבר במתכון, ולכן התורה מפרטת פה לפרטי פרטים. אם טועים אז חושבים שהעגל זהב זה כמו כרובים מזהב, הנכשלים בחטא חמור ביותר, כי סומכים על דעת עצמם. ולכן לפי רבי יהודה הלוי התורה בפרשיות האלה דקדקה לתאר כל פרט ופרט מהקמת המשכן. אני רוצה שנתבונן בתוכן של המשכן. מה התוכן של המשכן? תוכן של המשכן, כמו שהרמב״ם כותב בתחילת ספר העבודה, להיות מקום שעם ישראל מתכנס בו לעתים מזומנות ועובד את השם, מקריב קורבנות ועובד את השם. הרמב״ם אומר שתוכן המקדש זה הארון, ששם הקדוש ברוך הוא המשיך לצוות למשה את התורה עד סיומה של התורה, דהיינו המשכו של מעמד הר סיני והדברים ידועים. אבל אני רוצה לעמוד על נקודה אחרת, מעניינת ביותר. הרי לכל האלילויות, לכל העבודה הזרה, היו מקדשים. עד היום במזרח יש הרבה מקדשים לאלילים שלהם. גם הם עשויים מזהב ומכסף בצורה מפוארת מאוד. אם נרצה לשים את הדגש על נקודה אחת שהיא ההבחנה התאומית בין משכן השם לבין משכני האלילים, היא מה נמצא בקודש הקודשים. בכל מקדשי האליל ובמקום הפנימי ביותר, הנסתר ביותר, נמצא אליל. פסל. וכל המקדש שלהם מכוון לפסל הזה. מה אצלנו יש בקודש הקודשים? הרי כל המקדש מכוון לקודש הקודשים, החצר, העזרות, ההיכל, וקודש הקודשים, האולם, וקודש הקודשים. מה יש בקודש הקודשים? הגמרא מספרת שכשטיטוס נכנס להיכל, אז כולם הלכו לקחת כסף וזהב, היה שם הרבה זהב לקחת, והוא נכנס לקודש הקודשים, לא עניין אותו הזהב, כנראה היה לו מספיק, הוא לקח סכין ודקר את הפרוכת. הוא היה בטוח שהוא דוקר את האליל, ובאמת עובד הגוען, עשה נס, ויצאו טיפות של דם בפרוכת. הפרוכת הייתה ספוגה מדם בכל... יום כיפור היו מזים עליה, והוא היה בטוח, הנה, הוא דקר את האליל. אבל אם הוא היה מסית את הפרוכת ונכנס פנימה, מה הוא היה רואה? ומה יש שם? ארון. כל המקדש מכוון לארון. ומה יש בארון? שני לוחות אבנים. ומה כתוב על הלוחות האבנים? לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא תחמוד. זאת אומרת, שהשיא של המקדש,
המקום הפנימי ביותר, שאליו מכוונות ונשואות כל העיניים, הוא ארון. שכשמגביעים את הכפורת, מוצאים בו לוחות אבן. ומה יש בה לוחות אבן? דיברות. ומה עם הדיברות? ציוויים על האדם, איך להתנהג. כבד את אביך ואת אמך, זכור את יום השבת לקדשו. זה התוכן של המקדש. כלומר, שהמפגש שלנו עם האלוה, שהוא לא גוף ולא דמות הגוף, הוא רק באמצעות ההליכה בדרכה. ההליכה בדרכי השם שהוא ציווה. ולכן אחרי שאתה עובר את כל המקדש, את החצר ואת העזרות, את האולם, את האחד, אתה מגיע לקודש קודש השם, אתה מוצא ארון מכוסה, אתה פותח את הכפורת, מה אתה מוצא? אתה מוצא לוחות שכתוב עליהם את הציוויים, את המשפטים. הקדוש ברוך הוא לא גוף ולא דמות הגוף, לא ישיגו או השיגי הגוף. מה אנחנו משיגים? את הציוויים שלו, את הדיברות שלו. ולפי זה, לפי מה שאני אומר, המקדש המיוחד שבו הוא לא במה שיש בו. יש עוד מקדשים שיש בהם זהב וחזק, אלא במה שאין בו. והדברים האלה מפורשים במלאכים, אין בארון רק שני לוחות אבנים. ברור שאנשים פשוטים, שהרייבד מזכיר אותם בהלכות דעות, בהלכות יסודי התורה, היו חושבים שבטח אם ייתנו להם להיכנס פנימה והם יפתחו את הארון, הם יגלו איזה גילוי נפלא. אומרים, בטח הכהן גדול כשהוא יכנס פנימה, אם יפתחו לו את הארון, הוא יגלה דברים נשגבים. מה הוא יגלה? אני אומר לאותם אנשים שהרייבד אומר עליהם שגדולים היטעו אותם האגדות והמדרשים, וכן שדיברו במשלים. מה הם מצפים לפגוש שם? ומה הם באמת יפגשו שם? שני לוחות אבנים שכתובים על עשרת הדיברות, זה מה שהם ימצאו שם. זאת אומרת שהמסר של המקדש הוא לא ממה שיש בו. מה שאין בו, אין בארון רק שני לוחות אבנים. אין פה אליל, אין פה דמות, אין פה ציור, אין פה תמונה שאתם תראו. מה יש פה? יש פה ציוויים, הוראות, איך להתנהג. בעולם, ואיזה הוראות? אנחנו רואים, מכירים אותם, לא תנצח ולא תנאף ולא תגנוב ולא תחמוד, זה מה שיש בקודש הקודשים, זה מה שיש במקום הפנימי ביותר של העולם היהודי. מה יש שם? את הציוויים, מה אדם צריך להתנהג בחיים? יש כל כך הרבה אנשים שמחפשים איך להגיע לאל, איך להידבק בו, גם בחורים צעירים, גם תלמידים, גם אנשים מבוגרים, איך מגיעים לאל? אבל כתוב פה איך מגיע. תגיע לקודש הקודשים, תפתח את הארון, תמצא שכתוב שם ציוויים, הוראות, תעשה אותם, הגעת לקדוש ברוך הוא, תקיים את התורה שהוא ציווה, תקיים את החוקים, את המצוות, את המשפטים, תגיע למשהו, זה מה שהמקדש מלמד אותנו. וכשתמצא לומר, אחרי שהגענו להבנה הזאת, הר סיני זה אותו דבר. מה היה בהר סיני? לאו, את על הדעת כי השם מו אלוקים השמיים ובארץ. הם השם הרחה את האש ואת... מה ראו? מתעלם מהאש והענן והרפל וכל המראות המבהילים. מה הם ראו? מה התשובה? כתוב בתורה, בספר דברים. כן? נשמרתם מאוד לנפשותיכם, כי לא ראיתם כל תמונה. שמרתם מאוד לנפשותיכם, מזהיר אותם, משה, לא ראיתם כלום. ומה ראיתם? זולתי קול, כתוב בספר דברים. רק שמעתם קול, לא ראיתם שום דבר. ומה שמעתם בקול? נבואה, זכו לנבואה. ומה הם שמעו בנבואה הזאת? עוד פעם, לא תישא, לא תגנוב, לא זכור את יום השבת, לא תחמוד, זה מה שהם שמעו. ההתגלות הגדולה ביותר בסיני, מה שיאה? קבלת התורה, המצוות, החוקים והמשפטים, זה מה שראו. תיזהר, אל תיתן לדמיון שלך להטעות אותך שראית משהו. בדיוק אותו דבר.
אתה נכנס לבית קודשי הקודשים, אל תיתן לדמיון שלך להטעות אותך שבתוך הארון מונח משהו, מי יודע איזה דבר שאתה, מה מונח שם? התורה, המצוות, החוקים והמשפטים. אבל אנשים לא, הנפש שלהם לא מסתפקת בזה. הם לא יודעים מה פירוש ללכת בדרכי השם. הם לא יודעים שהאדם ששומע את החוקים, את המצוות, את המשפטים, הוא דבק בהשם, הוא דבק באלוקים, הוא הולך בדרכיו. זה מה שהתורה ביקשה מאיתנו, זה מה ששמענו בהר סיני, זה מה שראינו בית קודשי הקודשים. וכי אפשר לו לאדם להידבק בשכינה, אלא הלך בדרכיו. זה מה שהוא ציווה, ואם תלך בדרך הזאת, אתה תגיע אליו. זה מה שכתוב פה. זה דברים מפעימים לחשוב שזה השיא של המקדש. השיא, המקום המקודש ביותר, הוא יש לאדם בבית בכל חומש, הוא יפתח, ימצא את הדיברות, ומי שאומר כשהתורה הייתה שם, יש לו את כל התורה, הוא לא צריך בשביל זה להגיע לקודש הקודשים. זה מה שכתוב, קול גדול ולא יסה ולא פסק, הקול שניתן בסיני, לא פסק, הוא ממשיך כל הזמן, הוא קיים, מה, אתה מתגעגע, אם אני הייתי במעמד הר סיני, מה הם קיבלו שם? התורה שיש לך אותה, כל יום אתה יכול לקרוא אותה וללמוד אותה ולהגות בה ולעסוק בה, מה אתה מתגעגע להר סיני, מה אתה רוצה לקחת משם, מה ניתן שם, זה, ואותי קול, לא פסק, כל יום יוצא בת קול מהר חורב ואומר, תראי להם לבריאות, ועלבונה של תורה, יוצאת בת קול מהר חורב כל הזמן, אתם רוצים לשמוע את הקולות שבחורב, אז הנה הספר לפניכם, תפתחו אותו, אוי להם לבריאות, מעלבונה של תורה, תורה נעלבת, אתה מתגעגע להר סיני, הנה הקול של הר סיני נמצא פה, נמצא בתורה, תפתח אותה. זה לא שהיה בהר סיני אירוע שנעלם וזהו, אין את האירוע הזה. האירוע הזה היה מסירת המצוות, החוקים והמשפטים, והם קיימים לנו, הם לא נעלמו. אנחנו יודעים מה ניתן שם, כתוב בפירוש מה ניתן שם, בכתב ובעל פה, אנחנו יודעים מה היה שם. ויש לנו את זה. אז אוי להם לבריאות ועלבונה של תורה, אנחנו מעליבים את התורה, חושבים, אם היינו בהר סיני, מי יודע מה היינו. הנה, התורה אצלך, תפתח אותה, תקרא אותה, תעשה אותה, תקיים אותה, תלך בדרך השם, ותגיע למה שהקדוש ברוך הוא ציווה. ויוצא אם כן, שכל המעמד המופלא של הר סיני, היה להגיע לשלב, שאדם שומע מפי השם, עשה את הדברים. המעמד המופלא של המקדש היה שמי שמגיע באיזה כפר בצפון ובדרום ובגליל ורואה את ההוד ואת האדם ומתפעל ומתרגל, אז הוא שואל מה יש פה? מה יש פה במקדש? מה יש פה? לשם מה כל ההוד והאדם הזה? לשם מה שירת הלוויים? לשם מה כל הזהב ואחרי זה? אומרים לו, יש בפנים בקודש הקודשים משהו גדול. מה? הוא שואל, מה יש? אומרים לו, הנה, שני הלוחות. יש לי את זה בבית, יש לי את הלוחות. אני יודע בדיוק מה כתוב שם. אני באתי מהצפון, באתי מהדרום, לעלות לרגל למקדש, לראות את פני השם. נכון? ככה נראים את פני השם. אם הולכים בדרכיו, אז רואים את פני השם. זה מה שהמקדש מלמד אותנו. ולכן ההדגשה במלאכים, אין בארון רק שני הלוחות הבנים, אין, בדיוק כמו שהתורה אומרת, שמרתם מאוד לנפשותיכם כי לא ראיתם כל תמונה, אל תדמה שראית משהו אחר, וכשאתה במקדש אל תדמיין שבארון יש משהו אחר, אין, רק שני הלוחות הבנים, זה מה שיש. אז המסר הגדול העולה מהמקדש הוא אותו מסר שעלה בהר סיני בפרשה, בשתי הפרשיות הקודמות, יתרו ומשפטי. והוא אותו מסר, לא מה הם ראו, אלא מה הם לא ראו. לא ראיתם כל תמונה. בהתגלות הכי גלויה ומפורשת של השם, לא ראיתם שום תמונה. ואותו מסר במקדש, במקום הפנימי של המקדש, אין רק שני לוחות הבנים. והמסר הזה צריך להדהד אצל האדם. למה? כי קשה לו לקבל את זה. זה לא דבר קל לקבל את זה. הרבה יותר קל לאדם
להאמין באליל, כמה שזה נראה לנו מטופש, טיפשי, ובאמת זה טיפשי, הנביאים לועגים להם, כסילים, כן? אתה לוקח את אותו עץ, וחצי אתה מבשל את האוכל שלך, וחצי השני אתה סוגד לו ואומר, זה אלוה, אבל זה מיליונים ומיליונים מיליונים של בני אדם, חושבים שזה נקרא אל, וסוגדים לו. למה נלך רחוק? ישראל, כשמשה בושש לבוס, הוא עגל זהב. עגל זהב זה דבר מוחשי, דבר שאפשר להרגיש, אפשר לראות, אפשר להתפעל. אבל חוקים, לא תגנוב, לא תנאף, לא זה, חוקים, זה משפטים, זה קשה להתפעל. אז לכן התורה מזהירה ומעדדת את המסר הזה פעמיים. גם בפרשת יתרו ותרומה, לא ראיתם כל תמונה יתרו במשפטי, וגם בארבע פרשיות המשכן, אין בארון רק שני לוחות אבנים. מה לא ראיתם? כי צריך להעביר את העם ישראל מהאמונה האלילית שהייתה נפוצה כל כך בעולם, לאמונה מופשטת, מופשטת של אל שהוא לא גוף ולא דמות הגוף. והדבר הזה הוא קשה לרוב בני אדם, קשה להם לעכל דברים מופשטים בכלל, וקשה להם לעכל שהדרך להגיע להשם היא לשמור את חוקיו, מצוותיו ומשפטיו. זאת הדרך הכי קרובה להגיע להשם. והמאמץ הזה של התורה ושל הנביאים היה ארוך, ממושך ולא קל. לא קל, כי כשהנביא אומר לעם ישראל, ירמיהו, ראיתם מה קרה כשעבדתם עבודה זרה, אז מה עונות לו אנשים? ההפך, כל החורבן קרה בגלל שהפסקנו לעבוד למלאכת השמיים. אנחנו נחזור ואז הכל יהיה בסדר. אחרי שחרב המקדש, שזה מאות שנים אחרי מעמד הר סיני, אז האנשים אומרות לירמיהו, ההפך, בגלל שהפסקנו לעבוד אלילים קרה לנו כל הדבר הזה. וכל המלכים שמתוארים בספר מלכים ודברי הימים, כיצד עוד פעם בונים אשרות ועוד פעם אלילים ולא בסדר כן הלאה. כלומר, היה קשה מאוד לעקור את זה מעם ישראל. והדבר הזה לא נגמר גם אחרי הנביאים, גם אחרי שחזל מתארים של העיקר יצר עבודה זרה. כמה מאמצים השקיע הרמב״ם כדי להכניס לנו את האמונה שהאלוה הוא לא גוף ולא דמות הגוף, ואי אפשר לצייר אותו במחשבות דמיונות של גוף. כמה מאמצים הוא השקיע בימיו, וזה כבר מאות שנים אחרי הנביאים, כדי להכניס את האמונה המופשטת שאברהם אבינו גילה אותה, שהגילוי שאברהם אבינו הוא הגילוי העצמי, שהוא הבין שהאלוה הוא לא אליל, הוא אלוה. הוא מעל הגוף ומעל החומר ומעל... המאמצים האלה היו כבירים, וראינו שהם התמשכו במשך מאות שנים לעקור מעם ישראל את ההגשמה. ואם כן, גם מעמד הר סיני וגם המקדש באים ומשיגים את אותה מטרה. אני לא רוצה להגזים, למרות שאני חושב ככה, אז אני לא אגיד שהם באו רק בשביל ללמד את המטרה הזאת, אבל לפחות הם משיגים את המטרה הזאת. שאדם שהיה בהר סיני הבין שהשיא של המעמד זה שמיעת המצוות, הדיברות, ואדם שנכנס למקדש מבין שמה שיש בארון זה הדיברות, זה מה שיש בארון, זה מה שיש בארון, זה הדרך שלנו לעבודת השם, להתקרב אליו, לאהוב אותו, ללכת בדרכיו, לשמור את חוקיו ולשמור את מצוותיו. זאת הדרך להגיע אל האלוקים. ואת הדרך הזאת, כמובן שצריך לעשות את החוקים, את המצוות, את המשפטים, בכוונת הלב, רחמנא ליבא בהם, בהתרגשות, בשמחה, באהבה, והבנה שזה מצוות מאת השם, זה נכון. אבל העיקר הוא הליכה בדרכי השם. הוא התוכן הפנימי גם של מעמד הר סיני וגם של המקדש. מה לא ראינו ומה כן ראינו. לא ראינו תמונה, ראינו מסירת קולות ציוויים.
מה ראינו במקדש? לא ראינו אלילות, ראינו שני לוחות ובהם כתובים הציוויים שבהם עם ישראל צריך ללכת. וזה מה שייצור את השראת השכינה. מה שייצור את השראת השכינה זה כשהעם ילך בדרכי השם. כשהעם ילך בדרכי השם, שכינה תשרה. שבת שלום וברכה.